היה אצלי מעשה, הייתי נותן שיעורים במשרד לנדלן, יותר מ-30 בחורים ובחורות ישראלים חילונים עובדים שם, בניו יורק. לאט לאט התחילו להתחזק, הבאנו אותם כבר ממש, הם ממש שומרים מצוות. אחד גזר את השערות, שני הזמין תפילין, בחורות לובשות צנוע, התחילו לשמור שבת, עשו במשרד מנחה אל מייריב. במשרד כבר, תוך חודש מהפכה במשרד. אמרתי, עכשיו הגיע הזמן להזמין אותם למונסי לשבת. הייתה שם איזה אחת בוגרת אוניברסיטה, חושבת שהיא, כן? אמרנו לה, תראי, הולכים כולם מהמשרד למונסי לשבת, את רוצה לבוא? אומרת, למקום של חרדים לשבת, אני לא יודעת, זה לא בשבילי. אמרו לה, חבר'ה, תראי, כולנו הולכים, מה כבר יהיה, מה? תבואי. הסכימה לבוא. באים, עכשיו יושבים שולחן ארוך, מראים להם מה זה שבת. אז אני מדבר, מדבר, כל הערב שבס, כל הערב שבס. פתאום, איך אומרים, עשיתי את טעות חיי. אמרתי איזה משהו בשם הרב עובדיה. איך שהיא שמעה את זה, העיניים יצאו לה. היא ככה. אני יושב פה ויושבת בקצה השני של השולחן. אומרת לי, ככה, תשמעו איזה מעשה, תראו איזה קידוש השם יצא פה. אומרת לי, סליחה? זה הגיבור שלך? אמרתי לה, מה הבעיה? אומרת לי, אני חשבתי שאתה אדם משכיל, אדם נאור, אתה מדבר הרבה על מדע, הוכחות. לא חשבתי שאתה גם כן זה הגיבור שלך. שומעים? אמרתי לה, תגידי, אני אשאל אותך שאלה, מי הגיבור שלך? אומרת לי, הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים. אמרתי לה, בואי, בואי, לפה רגע, בואי. היא באה, אני אומר לה, את רואה את הספרים פה? כן, אמרתי לה, תוציא אחד מהם, איזה שאת רוצה. איזה ספרים? יחווה דעת, כל השו"ת, שאלות ותשובות. אמרתי לה, תוציא אחד החוצה. שלפה אחד החוצה, אמרתי לה, תפתחי איפה שאת רוצה. פתחה, מה יצא, האם מותר ליהודי לדרוך על אדמת מצרים? זו השאלה. אז עשו כביכול שלום עם מצרים, אז איזה עיתונאי דתי שואל אם מותר לו ללכת לצנן שם את הסדת ההוא וכל אלו, כן? שאלה, זו שאלה מסובכת מאוד בהלכה, למה? כתוב לא תשוב לראותם. מה היה כוונת התורה? לא תשוב לראותם לנצח? לא תשוב רק הדור הזה שיצאו ממצרים? כל הדורות אחר כך? על איזה מצרים מדובר? על מצרים של פרעה או על הערבים? כי זה שני עמים שונים. האם מדובר לא תשוב לראותם, הכוונה לא תשוב לגור שם, או הכוונה לא תשוב אפילו לביקור? יש כאן המון ספקות. שאלה מסובכת מאוד בהלכה הזאת. אמרתי לה, את רואה את הספרים האלה? לפני הרבה שנים, שהרב עובדיה בערך בן 50, הוא ישב ברדיו, לא היה, היה רק תחנה שניים היה אז. והיה יום שישי, שידור ישיר. והיו מתקשרים רבנים, שאלות מסובכות, שואלים בשידור ישיר. הוא היה, והמנחה כל רגע היה אומר, רבותיי, הרב אין לו כאן ספרים, זה כל אחד יכול להתקשר לשאול שאלות, זה שיעור, זה תוכנית בשידור ישיר. והיו שואלים שאלות, מפתיעים אותו, והוא היה נותן לו עכשיו רבע שעה, 20 דקות נאום, הקליטו את הכל ופרסמו את הספרים. אמרתי לה, בואי עכשיו נעבור, אמרתי לה ככה, אם אני אבוא לפרופסור ברק, שהוא שופט, ואני אגיד לו, תגיד לי, אתה יכול להגיד לי עכשיו שני שכנים רבים על חומה. מי צריך לשלם על החומה? האם הוא יוכל להגיד לי את כל ההיסטוריה של השאלה הזאת באלף שנה האחרונות בכל הבתי משפט בעולם? אומרת לי, מה פתאום? הוא לא אמור, יש ארכיון. אם יש לו הסתפקות, הוא מוציא מהארכיון ומעיין. והיום הכל במחשב, היא אומרת. אמרתי לה, יפה מאוד. אז הוא לא יודע בעל פה את כל השאלות וכל ההיסטוריה שלהם. אומרת, מה פתאום? אמרתי לה, הנה, את רואה? בואי תראי מה פתח. תספרי יחד איתי כמה מקורות הרב ציטט על השאלה הזאת לבד בעל פה. בואי תספרי יחד איתי. כל מקום שיש סוגריים זה ספר אחר שהוא ציטט. מוכנה? התחלנו לספור, הגענו ל-50. היא כבר עמומה. אני אומר לך, כי יש עוד 10 עמודים. עוד מעט נגיע ל-150. זה רק שאלה אחת מתוך אלפים. והכל בעל פה. היא אומרת לי, מה זה? זה לא אנושי. זה לא יכול להיות. אני אומר לה, או, בוקר טוב. אמרתי לה, עכשיו את מבינה למה הגיבור שלי? היא אמרה ככה, בעיני כולם. היא אמרה, אני כל כך מתביישת. אומרת, אני כל כך מתביישת.
אני רק שמעתי דברים רעים עליו כל החיים שלי. איך זה יכול להיות? ביי, לא יודע איפה לקבור את עצמם. איך אומרים? זה היה מלבין פני חברו ברבים, 100% מה שקרה שם. מה? חזרה בתשובה, יש לה איזה 6-7 ילדים חסידים, התחתנה עם איזה חסיד, מזכירה של איזה רב גדול באמריקה. פעמים אני הולך לעשות קניות לשבס, אני רואה אותה עם הילדים, עם הפאוס וזה, ואני יושב במכונית ומחייך. אני אומר, הנה, הרב עובדיה יחזיר אותם בתשובה, ואפילו הוא לא יודע. עכשיו הוא כבר יודע. שפחה שלמה חזרו בתשובה. תראו ממה. למה? היה לה שכל. היא חשבה שזה האמת. וזה. פתאום היא הבינה, כל החיים שלה היה טעות. מה זה חוכמה אמיתית? קיבלה אלם. הבדיה שהיא רב בוזנר. אנשים כאלה ענקים. מי מבין מה זה?